נפתור שאלה בהסתברות, 5 יחידות, שאלת מתכונת, שאלת בגרות לכל דבר, ואפילו שאלה קשה. בסדר? אבל אנחנו נפרק אותה, והמטרה בשאלה זה לא רק לפתור, אלא גם להראות לכם דרכי חשיבה. בקד 5 כדורים שחורים ו6 לבנים. עד פה זה לא בעיה, כנראה זה עץ, כן? קד, כדורים. אומרים, מוציא כדור ובודק את צבעו. אם מוציא כדור שחור, יחזיר אותו לקד. אם מוציא כדור לבן, ישאיר אותו בחוץ. עומרי חוזר על התהליך 3 פעמים, כלומר הוא עושה 3 הוצאות. אחד, מסתכל, שחור, מחזיר, הולך, לוקח עוד כדור. מסתכל אם זה לבן, שם בצד ומוציא את הכדור הבא. ואז מתחילה השאלה, בסדר? אבל בדברים האלה קודם אנחנו עוצרים, מזהים שמדובר בעץ, ובוא נראה, נבנה את העץ בהתאם למשחק. אז יש לנו 3 הוצאות, ולכן יהיו 3 קומות. 1, 2, 3. ונעשה את כל האפשרויות, כן? מה האפשרות שיכול להוציא? שחור, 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 לבן בהוצאה שלישית, שחור בהוצאה ראשונה, לבן בהוצאה שנייה, שחור בהוצאה שלישית. כתבנו את כל השינים והלמדים האלה. בואו נראה, הוא מכניס את הקד, את היד לקד בהוצאה הראשונה. מה ההסתברות להוציא שחור? 5 חלקי 11. אחר כך בפעם השנייה, אני מתאר את המסלול הזה. בפעם השנייה, גם 5 חלקי 11. למה? קודם כל, כדורים שחורים תמיד יישארו 5, כי כל הזמן מוציא כדור שחור ומחזיר אותו לקד. מבחינת סך כל הכדורים בקד, 11, כי הוא לא הוציא שום דבר, הוא החזיר. ובהוצאה השלישית, עדיין נשארו אותם מספר כדורים שחורים, לא יצא כלום. בוא נסתכל דוגמה את המסלול הזה. פעם הראשונה הוציא שחור ולכן החזיר. ולכן בהוצאה השנייה, כמה כדורים יש לנו בקד? 11. ההסתברות שיצא לבן זה 6 חלקי 11, כי כמה כדורים לבנים יש לנו בקד? 6. בואו נראה שבהוצאה השלישית יצא 11, אם אני במסלול הזה. עכשיו, בגלל שקודם יצא לבן, מה הוא עשה? השאיר אותו בחוץ. כמה כדורים נשארו בקד? 10. כמה לבנים נשארו בקד? 5. למה 5? כי קודם הוא יוצא 1, ולכן ההסתברות שיוציא לבן זה 5, מה שנשאר מתוך 10. בואו נסביר עוד מסלול ונצא לדרך. ניקח את המסלול לבן, שחור לבן. הוציא לבן, מה עשה עם הלבן? השאיר אותו בחוץ. ולכן, מבחינתנו, בקד יש 10 כדורים, כמה לבנים? 5. בואו נעבור. מה ההסתברות שיוציא שחור פעם השנייה? יש שחורים, יש 5, ובסך הכל בקד יש 10 כדורים. ושיוציא לבן, זוכרים מה אמרנו? לבן, הוא כבר הוציא בפעם הראשונה, נשאר 5. בסך הכל בקד נשארו 10, למה? כי קודם הוא הוציא שחור, החזרנו את הכדור, היה 10 לפני זה ונשאר 10. בסעיף א', אומרים לנו, נגדיר מאורע A, נקרא לו A, איזשהו מאורע, איזשהו סיפור, את המצב בו, בסוף התהליך, כמות הכדורים השחורים בקד, תשתווה לכמות הכדורים הלבנים. ואז תחשב את המאורע הזה, את ההסתברות למאורע הזה. אני כבר עשיתי מראש, פשוט לוקחים וסופרים. בואו נראה, ניקח את המסלול הזה, הולכים מסלול מסלול. כמה כדורים שחורים תמיד יישאר בסוף 5, כי החזרנו. מבחינת לבנים לא הוצאנו אף לבן, לכן נשאר 6. בואו ניקח את המסלול הזה וזה. שחורים 5. אני כתבתי מצד ימין את השחורים, מצד שמאל את הלבנים. הוצאנו כמה? לבן 1, ולכן נשארו 5 לבנים. מה התלמידים עושים בשאלה הזו שהצלחתי לראות אצל תלמידים? שהם באים, הם מבינים את השאלה, בונים את העץ נכון, אבל אומרים, אוקיי, בואו נראה. פה נשארו 5, 6 לבנים. 5 שחורים, 6 לבנים. למה הם אומרים 6 לבנים? כי הם רואים שבתהליך הסופי זה 6, 6 מתוך 11, אז הם אומרים, זה 6 בקד. לא, שימו לב שבסוף הענף הזה אנחנו כתבנו פה מה ההסתברות שהוא יוציא לבן, זה 6 חלקי 11. הוא הוציא לבן? הוא הוציא. כמה נשאר? 5. אבל תסתכלו על כל התהליך, כמה כדורים לבנים הוא הוציא? בפעם השלישית הוא הוציא לבן, מה הוא עושה איתו? השאיר אותו בחוץ. לכן נשארו 5 לבנים. כנ"ל פה, הוציא לבן אחד, הנה נשאר 5. הוציא 2 לבנים, שחור, לבן, לבן, נשארו 4. ופשוט ללכת לספור, הנה, גם פה, לבן אחד, שחור, שחור, ולכן בסוף התהליך יש 5 לבנים. 4 לבנים, כי הוא הוציא 2 לבנים, ו2 לבנים, אז נשארו 4. אחרי שרשמתי את זה,
קל לי לראות מי אלה המסלולים שבסופם מספר הכדורים השחורים ומספר הכדורים הלבנים שווה 1, 2, 3. המסלול הזה, כתבתי מראש, 5 חלקי 11 כפול 5 חלקי 11 כפול 6 חלקי 11. ועוד, כן, כשאנחנו עוברים לענף אחר, אנחנו נעשה ועוד. הענף השני, איפה אמרנו זה? זה 5 חלקי 11 כפול 6 חלקי 11 כפול 5 חלקי 10. ומי זה המסלול השלישי? זה זה. לבן, שחור, שחור. 6 חלקי 11, 5 חלקי 10 כפול 5 חלקי 10. ואם ניקח מחשבון ונחשב את זה, זה 0.373. זה ההסבר. שוב, הטעות הנפוצה שתלמידים אומרים כמה נשאר פה? 6. כמה לבנים נשאר פה? 5. כי הם רואים את זה. לא, יצאו, תסתכלו אחורה, הוצאנו 3 לבנים, נשארו 6. נשארו 4, היו 6, נשארו 4. אז מה ההסתברות למאורע A? זה 0.373. מאורע A זה שיש מספר שווה של שחורים ולבנים. בסעיף ב' אומרים, ידוע שבסוף התהליך היו בקד יותר כדורים שחורים מלבנים. חשב את ההסתברות שהוצא מספר אי-זוגי של כדורים לבנים. ידוע, אני אחזיק את זה פה, ידוע שבסוף התהליך היו בקד יותר שחורים מלבנים. כשאנחנו שומעים את המילה ידוע, ברור לנו שזו הסתברות מותנית, מה שנקרא. מה זה הסתברות מותנית? מצמצמים לנו את הטווח, אומרים לנו, טוב, עזוב את כל העץ. אני מצמצם לך את העץ. תתייחס רק לענפים שידוע. ידוע שבסוף התהליך היו בקד כדורים שחורים, יותר שחורים מלבנים. כלומר, מצמצמים לנו את המדגם. אומרים לנו, כשהמדגם שלנו עכשיו מצמצם, כי אני אומר לך מראש, שיצא ככה וככה. אז אני לוקח את כל העץ ומוחק את הענפים שלא רלוונטיים. משאיר רק את הענפים שרלוונטיים, זה המדגם שלי. מה גם שאני יודע שיש נוסחאות שאתם לומדים אותם או עושים אותם, הדרך הכי טובה לפתור הסתברות מותנית זה לעשות הסתברות ידועה במחנה מבוקשת במונה. מה מבוקש חלקי הידוע? מה המבוקש חלקי ידוע? בסדר? לפעמים אומרים במפעל יש נשים, גברים, מעשנים, לא מעשנים. בסדר? הנה, אתן דוגמה ככה מהירה. יאללה, בוא נזרוק מספרים. 0.3, 0.2, 0.1. סתם בטבלה, אתם כבר מכירים את זה. מה זה? מעשן, לא מעשן. זה 0.5, אז גם זה צריך להיות 0.5 ולכן 0.4. 0.5 זה 1 וזה יהיה 0.7. ניתן דוגמה כדי שתבינו את הדבר הזה. אז טוב, נשים זה 0.3, 30%, גברים זה 0.7, נשים מעשנות זה 0.2, אני עושה את זה מהיר. עכשיו, אם אומרים לי, מה ההסתברות, אם אני בוחר מהמפעל הזה או מהחברה הזו, מישהו, סתם, מה ההסתברות שזה אישה מעשנת? אני אומר 0.2. מה ההסתברות שזה נשי, אישה, לא מעשנת? 0.1. מה ההסתברות שזה גבר מעשן? זה 0.3. אבל אם אומרים לי, בחרו מישהו במפעל, ידוע שהוא אישה. ידוע שהאישה, זאת אומרת, אומרים לי, עזוב את כל זה, אין פה גברים. תתרכז בזה. מה ההסתברות שהוא מעשן? אז מה אני כתבתי פה? ידוע חלקי מבוקש, או ידוע חלקי מבוקש, חלקי ידוע. מה ידוע לי שזה אישה? מה ההסתברות מבוקשת? שהיא מעשנת. מעשנת זה זה. כלומר, מבוקש חלקי ידוע כאשר שמעתי את כל השאר. אותו דבר פה. אומרים לי, ידוע שבסוף התהליך היו בקד יותר שחורים מלבנים. יותר שחורים מלבנים. בואו נסתכל. פה יש יותר שחורים מלבנים. פה יש יותר שחורים מלבנים. 5/4. פה שחורים מלבנים. פה שוויון. מה אני עושה? זהו, המדגם שלי מצטמצם. יותר שחורים מלבנים. זה בסדר. יותר, פה שווה, לא טוב. יותר שחורים מלבנים, לא טוב. כי זה שוויון. פה יש יותר לבנים,
יותר לבנים משחורים, אז כל זה לא רלוונטי, כל המסלול הזה. שימו לב מה קרה. זה ידוע, זה המצב שיש לנו כרגע. אני מוחק את מה שלא רלוונטי, תעשו תמיד את הדבר הזה. זה המדגם שלי. ידוע ש... יותר שחורים מלבנים, יותר שחורים מלבנים. מקווה שלא מחקתי בטעות איזה ענף. אז מה ההסתברות הידועה? מה ידוע? ידוע זה כל זה. ידוע שהרוב לבן. זאת אומרת, זה כפול זה, כפול זה ועוד זה, כפול זה ועוד זה, ועוד זה כפול זה ועוד זה, ועוד זה כפול זה כפול זה. בסדר? פשוט תיקחו את המחשבון ותעשו. זה כפול זה כפול זה, זה כפול זה ועוד זה. זה הידוע, את זה תכתבו למטה. אני במקום לעשות את כל הענפים האלה, במחשבון אני אומר, רגע, אתם רציתם הכל, אני בא הפוך, נכון? אתם רציתם הכל בלי שיש שוויון בין הלבן והשחור, זוכרים? לבן ושחור, הנה, זה. בלי שוויון, זוכרים את הענפים שמחקנו, שהיה 5-5 וכו'. ובלי שהיה רוב לבן, מה זה רוב לבן? שהיה שחור, שחור, שחור. זוכרים את הענף הזה? אני מחקתי אותו, שחור, שחור. מה זה היה פה? היה פה 6 שחורים וחמישה, 6 לבנים וחמישה שחורים. ואתם לא רוצים גם את הענף הזה. מה ההסתברות של הענף הזה? 5 חלקי 11 כפול 5 חלקי 11 כפול 5 חלקי 11. זו ההסתברות הידועה. זה המרחב מדגם שלי. חישבתי את זה. איפשהו. כן. מה זה יוצא? 0.533. זה הידוע, זה המדגם שלי, העץ הזה. תחשבו אותו באיזה דרך שאתם רוצים, ענף ענף, או שתבינו את זה, אחד פחות יש שוויון בין השחורים ללבנים, פחות יש רוב ללבנים. זה הסתברות של רוב לשחורים, זה ידוע. חלקי מבוקש, וצריך עכשיו את המבוקש. מה מבוקש? חשב את ההסתברות שהוצא מספר אי-זוגי של לבנים. איפה הוצא מספר אי-זוגי של לבנים? בוא נעבור ענף ענף, לא לפחד. זה כבר לא קיים, זה לא בשבילנו. זה לא במדגר. חשב את ההסתברות שהוצא מספר אי-זוגי. הוצא מספר אי-זוגי של לבנים. בוא נראה, כמה פה הוצא? 2, לא טוב. לבן, שחור, פעמיים לבן, לא טוב. לבן, לבן, פעמיים לבן, לא טוב. לבן, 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 3 פעמים. אז הם רוצים את הענף הזה. זה המבוקש. 6 חלקי 11... כפול 5 חלקי 10, כפול 4 חלקי 9. מבוקש חלקי ידוע. זה המדגם שלי החדש, וזה המבוקש. בסדר? זה יוצא 0.1212, ואם נעשה זה חלקי זה, נקבל שזה 0.227. בואו נעבור לסעיף ג' סעיף ג' נשק את זה אני כבר מקריא אותו זה חשוב מה שאמרתי על ההסתברות מותנית זה יחסוך לכם הרבה צרות מי שלא מכיר את הדבר הזה או לא כל כך הפנים מה זה הסתברות מותנית בג' אחד בג' עומרי חוזר על התהליך המלא המשחק הזה של להוציא להוציא את העץ הגדול שהיה בהתחלה אפשר למחוק את כל העץ חוזר על התהליך שהיה בסעיף א', כן, משחק, יצא שחור, מחזיר, מוציא עוד פעם, 3 פעמים, יצא לבן, משאיר אותו בחוץ. הוא חוזר על התהליך כל יום, פעם אחת ביום, במשך 6 ימים. כן, כל יום קם בבוקר, אין לו מה לעשות, הוא משחק את המשחק הזה והולך. מה אמרנו זה הסתברות? יש שוויון בין שחור ולבן. מה ההסתברות שאין שוויון בין שחור לבן? זה המשלים לאחד, נכון? אחד פחות. זה ההסתברות שיצא לנו שוויון. הסתברות שלא יהיה שוויון, לא יהיה. שוויון זה המשלים, כי יש או שוויון או אי שוויון. זה 1 מינוס 3.73. זה איפה זה? זה 0.627. 0.627. אחד פחות הדבר הזה. אני עושה סדר. עכשיו, עומרי חוזר על הניסוי, אמרנו כל יום, פעם אחת ביום, במשך 6 ימים.
מה ההסתברות ש... יש לנו שלושה תתי סעיפים, 1, 2, 3, נתחיל מהראשון. מה ההסתברות שרק בניסיונות הראשון והחמישי יתרחש המאורע A, יתרחש המאורע הזה. מה ההסתברות שיתרחש המאורע? רק בניסיון, רק בימים, ראשון וחמישי. לא לעשות ברנולי ולהגיד, אוקיי, יש לנו שישה ימים, אנחנו רוצים ראשון וחמישי, אז שתי הצלחות אנחנו רוצים, ונעשה ברנולי. למה ברנולי הוא, אם אתם אומרים, יש, אנחנו רוצים שתי הצלחות, כי רשום פה בראשון וחמישי, מתוך שש ניסיונות, שישה ימים, ברנולי מביא את כל האפשרויות של שתי הצלחות, לא רק שני וחמישי, ראשון וחמישי, אלא שני ורביעי, שלישי ושישי, ראשון וחמישי, את כל האפשרויות האלה, ולכן זה לא נכון. כשממקדים אתכם ביום מסוים, בברנולי, שממקדים אתכם לענף מסוים, פשוט תסרטטו. הנה יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי. מה הם רוצים? שרק ביום הראשון והחמישי, יתרחש מאורע A. מה ההסתברות שיתרחש מאורע A? זה 0.373. אז ביום ראשון רוצים שיתרחש, וביום חמישי רוצים שיתרחש. מה רוצים ביום שני? רוצים שלא יתרחש. שלא יתרחש. זה לא שאומרים לא אכפת לי. שלא יתרחש זה 0.627 כפול 0.627, כי גם ביום שלישי אני לא רוצה, וגם לא ביום רביעי. וגם לא ביום שישי. בעצם אני רוצה שיהיה זה כפול זה כפול זה כפול זה כפול זה כפול זה. כאילו כן יתרחש, לא, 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 כן, לא. תקחו את המחשבון ותחשבו את זה. זה יצא 0.0215. נרשום לכם, 0.0215. ניתן לכם גם, לא בשאלה, אבל זה מופיע בשאלות אחרות, כאילו אומרים, מה ההסתברות שדוגמה רק שביום ראשון וחמישי יתרחש המאורע? שימו לב למה אמרתי. מה ההסתברות שביום ראשון וחמישי יתרחש המאורע? מה ההבדל בין מה שאמרתי לבין מה שאמרו בשאלה? בשאלה אמרו שרק ביום ראשון וחמישי, ולכן אני מחייב את יום שני שיהיה לא, לא, לא ולא. אבל אם אמרו לי, מה ההסתברות שבראשון וחמישי זה יהיה? אז זה 0.373, וביום חמישי 0.373, אני אעשה כפל ביניהם. ומה אני עושה? 1, 2, 3, 4, בארבעה ימים, שיהיה מה שרוצים, נכון? שכן יהיה או לא יהיה, מה ההסתברות שכן יהיה המורה או לא יהיה המורה? זה 1, 1, 1, 1, ולכן זה יהיה 0.373 כפול 1 כפול 1 כפול 1 כפול 0.373. אבל זה מהצד, בואו נעבור לגימל 2. גימל 2, שאלה. שרק בשניים מששת הניסיונות יתרחש מאורע A. רק בשתיים מבין הניסיונות. האם משנה להם אם זה בראשון וחמישי? לא. האם זה משנה להם אם זה בשלישי ורביעי? לא. העיקר, תן לנו שתי הצלחות. שתי הצלחות מתוך שש ניסיונות. כי אומרים רק בשניים, רק בשניים. שתי הצלחות מתוך שש ניסיונות. זה ברנולי קלאסי. K שווה 2, N שווה 6. רוצים שתי הצלחות? 6 ניסיונות. מה ההסתברות להצלחה בודדת? הצלחה זה שיתרחש מאורע A. שיתרחש מאורע A, מה אנחנו עושים? כפול בחזקת K. כפול המשלים זה 0.627 כפול 6 פחות 2 בחזקת 4. לא, ברנולי קלאסי. ברנולי קלאסי אומר שתי הצלחות. זה לא משנה ראשון וחמישי, שני ושלישי. הסעיף הקודם, הראשון והחמישי, זה ענף אחד מבין כמה ענפים שיש. הייתי מרחיב עכשיו, אין זמן להרחיב ולהסביר מה ברנולי בעצם עושה מאחורי הקלעים. וסעיף ג' 3, רק בשלושת הניסיונות האחרונים מבין השישה יתרחש מאורע A. וזה התוצאה תהיה 0.3225. מחשבון וסיימנו. ג' 3, שימו לב עוד פעם, זה ענף מסוים, מפנים אותי לענף מסוים. ג' 3, רק בשלושת הניסיונות האחרונים מבין השישה יתרחש מאורע A. רק בהם. אז פה הם רוצים שיתקיים. ופה, האחרונים, כן? ופה. הם רוצים שיתרחש.
ומה הם רוצים בשלושת הניסיונות הראשונים, שלושה הימים הראשונים, שלא יתרחש, כי אומרים רק בשלושה האחרונים שיתרחש. אז פה אתם רוצים לא, ולא, ולא. זה כפול זה כפול זה, או 0.627 בשלישית, כפול 0.373 בחזקת 3. זה ייתן לנו 0.0128. זה הכל, זה הסבר לשאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה, לצפות בעוד פתרונות מספרי הלימוד במתמטיקה ופיזיקה, פתרונות של בגרויות במתמטיקה ופיזיקה. אתם יכולים לבקש איזו שאלה שאתם רוצים. ומעבר לבקש, זה לעשות גם לייק לסרטון הזה ולהירשם לערוץ. צ'או.